קימנו והגענו לזמן הזה. אחד שנת לימודים זה דבר נפלא. השנה הזאת זאת שנה בכלל מטורפת מה שקרה פה. כל כך הרבה מוסדות חינוך, בית ספר חדש, גני ילדים חדשים, אנחנו חונכים שכונה חדשה, יומי שביתה, יש שביתה, אין שביתה. אבל הנה, ראשון לספטמבר, הכל עומד מוכן למסדר המפקד. שלום לכיתה א' אחת, מה שלומכם? אנחנו ביום חגיגי במיוחד, ביום פתיחת שנת הלימודים, שעבדנו כל כך קשה להגיע ליום המיוחל הזה. מערכת החינוך ערוכה ומוכנה לקליטת התלמידים בכל המסגרות. בסוף התגברנו על הכל, ושנת הלימודים נפתחת כסדרה. יום חג במערכת החינוך של קריית אונו. נכנסו לשערי בתי הספר וגני הילדים כ-12,000 תלמידים. משמח, מרגש, התלהבות גדולה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הגעתם לבית החדש, אני רואה אתכם מחייכים, אני רואה אתכם שמחים. תחושה טובה זה האנשים, לא המבנה. אז יש לכם פה את כל מה שצריך כדי שתרגישו כאן משפחה, כדי שתמשיכו לקיים את הרוח של שזר. שיהיה לך בהצלחה חמוד. אני יודע, זה נראה מעולה בינתיים. הגן ממש מושקע, יש המון משחקים חדשים. ציפיתי לזה שזה יהיה קצת פחות בשל אפילו, וזה נראה דווקא מאוד מתקדם. הסיבה המרכזית שתושבים חדשים מגיעים לעיר שלנו זה חינוך מצוין. וכל זמן שנשמור על זה, אנחנו נקבל פה אוכלוסייה איכותית שתבחר בנו בגלל מערכת החינוך שלנו. לראשונה בקריית אונו שהולכת וגדלה, אנחנו עושים גן ילדים בתוך מבנה מגורים. שנמשיך ונצליח ונקדם את החינוך, כי עיר מובילה בחינוך. נוביל תוכניות חינוכיות, נוביל רעיונות חדשים, נוביל מערכת פתוחה, חושבת ויצירתית. זה מה שחשוב בסופו של יום, שהילדים שלנו יהיו מאושרים. שנה טובה לכולם.